התוכנית משודרת בחסות עושים מחזור בפתח תקווה. לפרטים www.petach-tikva.muni.il. שלום רב, הערך המוסף של פרשיות השבוע בין השמשות, ואנחנו עם ספר חדש, ספר ויקרא, פרשת ויקרא. מטבע הדברים עוסקים בקורבנות, ביחסים שבין אדם למקום, אבל דרך הפולחן. וכדי לדון בכל הנושאים שמשתלשלים מן הנושאים הללו, נמצא איתנו מר יאיר פרג'ון, שהוא ראש המועצה האזורית חוף אשקלון. שלום לך. שלום. ודוקטור מוטי גולן, שהוא כבר בן בית בתוכנית הזאת. צהריים טובים. שלום לשניכם. אבל קודם בואו ונראה את האות. אז ספר בראשית, ספר שמות עברנו, אנחנו נמצאים עם ספר ויקרא, תורת הקורבנות, תורת המשכן, שגם קראנו בסוף ספר שמות. ושוב אנחנו עם מר יאיר פרג'ון, ראש המועצה האזורית חוף אשקלון, ועם דוקטור מוטי גולן. שלום עוד פעם לשניכם. שלום וברכה. ורציתי לפתוח איתך דוקטור מוטי גולן ולשאול באמת על נושא הקורבנות. אדם והקורבן. לשמה אנחנו בעצם, או הקדוש ברוך הוא בעצם זקוק לקורבן? מדוע הדבר המתווך הזה בין ההשגחה מצד אחד לבין האדם מן הצד השני? אין ספק, כדי לענות על השאלה הזו אנחנו צריכים הרבה יותר מתוכנית אחת, אבל בואו נצטמצם לפחות באותה השקפת עולם כפי שהרמב"ם מציג אותה בספרו מורה נבוכים. האל רצה שאנחנו נהיה שונים מאשר גויי הסביבה. לבוא ולהגיד, אל תקריבו, אסור לגוע בדברים כאלו, לא היה עוזר שום דבר. כי אצל לב האדם רע מנעוריו, ובמיוחד אתה מדבר על קבוצת אנשים שיוצאת ממקום של תועבה וזימה ואלוהים אחרים. בית עבדים, באו מבית עבדים, בעצם יצאו מן הגלות, אבל אולי הגלות לא יצאה מהם. אולי הגלות לא יצאה מהם. יצאו ממצרים, אבל מצרים מעולם כנראה לא יצא מעם ישראל. ויש מאמר נפלא של מאיר שלו בנושא הזה. אבל בואו נחזור לענייננו. מכל מקום, כדי לכוון אותם בצורה נכונה, לעשות את הדברים בצורה נכונה, ביקש האל מעם ישראל, ביקש האלוהים, בואו תבנו לי משכן, תבנו שם כלים מסוימים, ושכנתי בתוכם. הוא שוכן בכל הלבבות, לא בדברים הפיזיים. לא כתוב ושכנתי בתוכו, אלא בתוכם נאמר, בכל אחד ואחד. זה כבר הקשר הראשוני, כמובן שעוד נדבר עליו, וכדי להפנות ולנתב אותם למסלול חיובי, ביקש מהם, אנא בואו תקריבו, אבל תקריבו כמובן אליי. אז בואו באמת מהנקודה הזאת, אחד מן הקורבנות הוא קורבן שמקריב הנשיא, וזה אולי מביא אותנו, יאיר פרג'ון, לעניין של האחריות האישית, שבאמת אדם לוקח. ואתה אחראי שם באמת גם במועצה הזאת לשלומם, לביטחונם של אלפים, של אלפי אנשים שנתונים אולי למשיסת הקסאמים שנוחתת עליהם מהכיוון העזתי. והדברים האלה באמת יכולים לקרות תוך שעות, פתאום אתה נמצא באיזה... תוך רגעים ספורים הכל הופך להיות מרקחה. איך הדברים האלה באמת עומדים אצלך בסדר היום הציבורי? אני אבוא ואומר באמת למאזינים ולכם, אני הגעתי לפוליטיקה ממקום בכלל לא צפוי. הייתי 30 שנה איש החברה להגנת הטבע, מאז שחרורי מצה"ל בקירוב, שנת 76. הייתי מדריך בחברה להגנת הטבע הרבה מאוד שנים, הקמתי בית ספר שדה, הייתי חלק מהמאבק הציבורי לשמירת חולות וחולות ניצנים וכל המרחב הזה, והשטח הזה הוכרז כשמורת טבע. ואיש שבא 30 שנה בא מארגון סביבתי ועסק אך ורק בנושא של סביבה, טבע וחינוך לאהבת הארץ. לפתע פתאום לכאורה באו חברים ואמרו לי, בא לך הג'וק להיות פוליטיקאי, הרי אי אפשר לנהל רשות בלי להיות פוליטיקאי. ונכונים הדברים.
אבל צריך רק לברך אותם על זה. אני... כן. להצדיע להם שדחפו אותך לעניין. נכון. הם השיגו את אחת הדמויות המאוד מאוד יפות. כן. והאנושיות בעולם הפוליטי. והמקריבות. מה? והמקריבות. והמקריבות, כן. אז זהו, שאלו אותי יותר מפעם, חלק מהחברים, מאיפה בא לך הג'וק הזה? אמרתי, תראו, הייתי לי בבית הספר שדה, בין עצי השקמה, עתירי הגזע, נופי דיונות חול וים, והתעסקתי עם הטבע והסביבה, אין שם ציבור, אין אוכלוסייה, אין דרישות מיוחדות, אז אתה עובד 15 שעות ביממה, אבל אתה עושה את זה בכיף וכו'. ובאחד הימים ככה התנדדתי לי אפילו וירטואלית בארסל בין עצי השקמה, אל האופק של הים היפה. ואמרתי לעצמי, יאיר, אתה 30 שנה עכשיו פה בחברה להגנת הטבע. אתה רוצה לשנות עוד דברים מסוימים, או שאתה רוצה להמשיך להתעסק בנושא סביבה וטבע, ולהפקיר במרכאות את הפעילות המוניציפלית בתוך השטח שבו אני חי. צומח וגדל. אני בן מושב ברכיה, גדלתי בברכיה, גדלתי בסביבה. נגיד, משפחה שבאה מתוניס. משפחה שבאה מג'רבה שבתוניס. דוקטור דינה פרג'ון שכותבת וחוקרת את כל הנושא של יהדות. ברוך השם, יהדות תוניסיה, כן. כל האחים והאחיות עוסקים בחינוך, כל אחד בוורסיה אחרת. אמרתי לעצמי, אתה נשאר על הארסל מתנדנד ואומר עולם כמנהגו ולא אכפת לך, או שאתה... יש עכשיו בחירות לרשות המקומית, אתה הולך ומתמודד. והחלטתי שאני מתמודד, שאם אני רוצה לשנות דברים נוספים, אני רוצה לתת מהתוכן, לא יומרתי, מהתוכן שלי אל האחרים, אני החלטתי להתמודד. אז התמודדות לא קלה בפוליטיקה, ואתה עכשיו חשוף בעצם לעיני כל, ומחפשים אותך על כל גוונון וכו' וכו'. תחת כל עץ רענן. ממש ככה, ברוך השם. לא נמצא שום דבר, מקווה שגם לא יימצא. לא יימצא, אני... בעזרת השם. איך אומרים, הכל שקוף על השולחן, ברוך השם. ואני כבר 3 שנים ראש רשות, והנה אתה בעצם רואה, אני רואה רשות עם כזה מגוון, קיבוצים מצד אחד, השומר הצעיר, מושבים... נדמה לי שיש גם 5 קיבוצים. יש לנו 5 קיבוצים בתחום המועצה שלנו. יש לנו מושבים שמחולקים גם כן, ואני אומר את זה כאן משום שיש תחושה לפעמים בתוכו, יש כאלה האשכנזים והספרדים. ואחר כך יש לך את החילונים והדתיים. סליחה. ובנוסף, ב-2005 המדינה הביאה את אתר הקרווילות ניצן, שיש היום 650 משפחות שחיים בקרווילות. זה מצבור של בעיות בפני עצמו. זה קבוצה של אנשים שמרגישה נבגדת מהמדינה, נבעטת מהמדינה. אכולת תסכול. אכולת תסכול, מתוך ה-650, בסך הכל 50 הגיעו לבית הקבע שלהם, אבל 600 חיים בתוך המועצה. אתה יודע, תמיד אומר, אם 600 כאלה יושבים בתוך עיר כמו תל אביב של 500,000 נפש, אני לא יודע מי היה סופר אותם. אולי כן, כי הם היו עושים כזה רעש בתוך העיר, אבל להיות ונמצאים במועצה דרומית, מוקפת אויבים, שקט, בין הגבעות שם, שיסתדרו. המדינה אמרה 2, זה נמשך 4, כבר אנחנו לקראת השנה השישית. זה הולך בזוגות, 2, 4, 6, אנחנו לא יודעים, הפתרון לא נראה שזה הולך להסתיים. והנה לנו בעצם מועצה כל כך מורכבת, ואמרתי, חבר'ה, צריך לעבוד. מישהו צריך לקחת אחריות. מישהו צריך לקחת אחריות. ממש באותו דבר במקום, של קורבן הנשיאים. ממש ככה, אני אומר ככה, במקום שאין אנשים, תהיה איש. ופה צריך... בוא נשאל אותך מיד גם על התחושה שלך כאשר קורה באמת קסם, אבל דוקטור מוטי גולן, הסיפור הזה באמת של נטילת האחריות, האם בקורבן יש גם משהו קולקטיבי? האם יש איזה משהו שעוטף את כל העם, שאומר אנחנו חזית אחת, עומדת כאילו מול ההשגחה? אין כל ספק. ראשית, זה פולחן דתי. וכל אדם, יש קורבנות של ציבור, שהן קורבנות התמיד, שהן מוקרבות, ויש את הקורבן הנשיא, שמעניין שגם אם הוא חטא, אז התורה לא אומרת רק הוא אשם, אלא לאשמת העם. כלומר, הוא לוקח על גבו ועל אחריותו כאילו את כל העם איתו, ויש בזה מן הצדק. מסיבה מאוד פשוטה, אנחנו רואים כאשר לצערנו הגדול... שמנהיג חטא, בעצם כל העם חטא איתו. בעצם כל העם חטא שאלה איתו. של מנהיגות פרופר. אתה יודע, יש פתגם שמקורו בפתגם תימני שאומר, אם ראשי עמם מתקן, כולי עמם מתקן. אם ראשי המתוקנים, הם משמשים מודל לחיקוי, ולכן גם ממשיכים בדרך.
אבל מצד שני יש גם, זה הקולקטיב, אבל מצד שני יש גם את האובייקט, את הסובייקט לצורך העניין, כאשר אדם בעצמו חוטא, הוא מביא אשם, או קורבן חטאת. כמובן, זה תלוי ולא ניכנס עכשיו לנושא קורבנות, אבל מצד שני יש גם קורבנות שהן נדבה, ומעניין, זה מדהים לראות שהתורה לא פותחת במה שאתה חייב, אלא במה שאתה נותן, קורבן נדבה נודב. אז אתה שואל את עצמך, זאת אומרת, הכל מגיע בסוף לעניין האלטרואיסטי, לעניין הנתינתי. לתת ולתת, ואני חושב שבנושא הזה... בוא נשמע באמת, מה עובר עליך, יאיר, כאשר באמת יש התקפה של קסאמים? הכל משתנה, הכל מתגמד, כל סולם הערכים הולך... אני אנסה לתת דוגמה בעצם. אנחנו כמועצה, שיום יום לגבי רוב הציבור הכל שקט. שלשום בערב אני מקבל את ה-SMS ממוכן ישירות מפיקוד העורף, ויש התראה למה שנקרא פרש כחול, פרש טורקי. שחר אדום. ביטויים מעין אלה. פרש טורקי זה כניסה מהרגלית, מהשטח העזתי לכיוון שלנו. פרש כחול זה אפשרות של כניסה מהים לכיוון חוף זיקים. אני מקבל התראה. באותו רגע שישנה התראה כזאת, צריך להבין שזה בכלל לא מגיע עדיין לתקשורת. 3 יישובים נכנסים לכוננות. זאת אומרת, 3 יישובים שלפני רגע האימהות הולכות להשכיב את הילדים או יושבים להסב בארוחת ערב, הכל נכנס לכוננות. ויש מצב, כולם נמצאים ליד הממ"דים שלהם, כיתת הכוננות מוקפצת על הגדרות, המזכירות נפתח מיד חדר מצב, וראש המועצה צריך להגיע לשטח. אין דבר כזה שישנה הקפצה ש3 יישובים שלך ברגע זה נמצאים במצב חירום, גם אם זה לא בדרגת חירום גבוהה, שאתה עוזב אותם לבד. אני עוזב, לא משנה באיזו סיטואציה, אני נמצא בבית בשעה 7 בערב, 10 בלילה, בדיון, מניע את האוטו, נוסע ומבקר את האנשים. זה חלק מהדברים שאנשים מרגישים את התחושה, אנחנו לא לבד. והתחושה הזאת, לשבת על הגדר מול רצועת עזה, ופעם אחר פעם ישנם את ההתראות האלה כל הזמן, ויש גם את האירועים של הפצמ"רים ואת הקסאמים, אנשים מרגישים לבד בהרבה מאוד פעמים, אומרים, תל אביב עכשיו קולנוע, ונערות בשלל צבעים, ואנו פה יושבים בלי נוע, ומביטים לנו בכוכבים, כמו שאמר השיר הוא שם. העולם כמנהגו נוהג, ורק אנחנו במצב חירום. למה אנחנו כתושבים צריכים לשלם כל הזמן את התשלום הזה? ככה נשאלת שאלה בתוך תוך. זה עניין באמת פסיכולוגי עמוק מאוד, שאתה צריך גם להתמודד איתו, מעבר לעניין של מחויבות האישית שלך והחששות. תגיד, מוזיקה עוזרת קצת בעניין? מוזיקה תמיד טובה. גילה קיבאיוב, שהוא באמת מלחין וזמר. יש לנו, אנחנו, איך אומרים, עם ישראל שם שבט שלם שיהיה אחראי על המוזיקה. אז בואו ונשמע באמת. גילה קיבאיוב, נעשה אתנחתא מוזיקלית, נחזור אחר כך באמת לסיפור שלך. גיל, בבקשה. תאמים עודיך מובחרים, חנונך חלץ ממסגרים, חנונך חלץ ממסגרים, זמרה ננים וקול